עכשיו בצד ימין. והנה מרגוליס. זה החילוף של מכבי תל אביב. הלו. פה מי רוצה להיות מיליונר, אין שעון. אפשר להחזיק את הכדור רבע שעה ביד. גם פותח את המשחק דווקא בצד ימין, נראה איך הוא פועל משם. נחכה עכשיו לכדור. כדור הזה הולך חוצה. כן, גם מצטרף אליך בעניין. כדור הזה עכשיו של המשה הולך לעבר עזרא, עזרא עושה סיבוב, יכול להגיע לכדור שערים. יש לי תחושה שהוא עוד יהיה מכונת שערים. סך הכל בין 27 המשה בשיא קליץ' מרחיק את זה, מגיע לגונסלו גרסיה, לא מציע להביא את המסירה שלו, עכשיו מתפרצת כאשר חן עזרא נמצא פה בצד שמאל, הכדור אליו, שוב קטן, כדור נמוך כזה, אתה יודע ששחקן ליד העמוד הקרוב יכול לעשות בו דברים יפים. כדור חוזר לאביחי עדין, שולח את זה ימינה. אין שם... בי ברציפות אולי. יש לנו זמן. כן. קרוב מאוד. אבל מכבי חיפה נראית הרבה הרבה יותר. גני מעלה לרחבה. צ'וצ'ה. גדול. משום מה מתן הכדור שלו עכשיו, זה המתפרץ גדול. דריאן מוציא להתקפה. גן נכנס לעמדה עכשיו. טוב לברד, ורד לעבר השער, מחליק את זה, וגולסה! פוגש שם את השוער המצוין הזה, מי מה שמציל את מכבי תל אביב מ-2-0, אבל זה לא...